בריקוש? למה את נראית לי כמו ינשוף שעבר ניתוח אפנדיצית? די, לילוש, אני קורסת. אמא, תחפשי לי, תגעצי לי, תביאי, תקחי לי, די, די, אני לא יכולה. את יודעת, מיקוש, הדבר הכי קל שאני יכולה לעשות זה לקחת על עצמי את המטלות, אבל אני בחיים לא אעשה לך דבר נוראי שכזאת. נורא? למה נורא? כי בזכות הסינג'רים הללו, הילדים שלך יאהבו אותך יותר מתמיד. באמת? ברור. את הקשר האדוק שלי עם כל בנותיי הרווחתי דרך סינג'רים. מיקוש, אהבה זאת נתינה. אבל אני לא נותנת להם כלום. זה מה שאמרתי. את רוצה להגיד לי שהם אוהבים את ליאור יותר ממני? הייתי אומרת שלא, אבל זה כן. חד משמעית כן. בשם דולצ'ה וגבאנה, לא, זה לא ייתכן. אבל איך אני אעשה את הסינג'ורים האלה? זה לא לרמתי ולא למידותיי. מיקוש, תקשיבי. סינג'רים עושים באהבה או שלא עושים בכלל. תשמחי על ההזדמנות לתת, להניק, להגיש, או שאת מעדיפה להמשיך להיות נידחת, שוממה, משוללת אהבה ואפילו מזזת. לא, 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 אני אעשה הכל כדי שיאהבו אותי. מצוין. אז בואי נתחיל ככה באימונים קטנים. הנה, קחי את השריר והבק ממני. בטח, בכיף, לילי, באהבה. טוב, מיקוש, יש לנו הרבה עבודה איתך. מה קורה, לילוש? בסדר, מיקי. הנה, הכנתי לך את הכבוש. את רוצה? לא, לא, אין לי צורך במזון. אני שבעה מאהבה. מה פירוש? את צדקת, לילי. מהרגע שהתחלתי להסתנג'ר על ידי הילדים, הם עריפים עליי כל כך הרבה אהבה. פנטסטי, אז הנה מחכים לך פה כלים בכיור. בשמחה. את יודעת, גיליתי שהשהות שלי איתם הופכת אותי ממש לשותפה בחיים שלהם. נגיד כשהלכתי עם אלינור לשופינג ולקוסמטיקאית ולדייט עם יודפת או רואי, אני לא מבדילה, גיליתי שהיא כבר בכיתה י' א'. די! כן! וכשהלכתי עם אורי לצופים ורחיצת קורקינט, גיליתי שהוא לא חפף שיער שנתיים. פתאום אני מבינה למה אומרים שאין כמו אימא. תקשיבי, את מגזימה ומוגזמת. תודה. טוב, יאללה, לילי, בואי תאתגרי אותי, תשאלי אותי שאלה בנושא. כל שאלה, סופר אימא תענה. טוב. מיקי, נורא בא לי שוואמה, איך את גורמת לה להגיע לפה שלי? שאלה יפה, בואי נחשוב. אני אקנה לך שווארמה. יפה. לא, תקשיבי, את אימא מדהימה. אל תשכחי להוסיף קצת חריף ואמבה כדי להראות את הנאמנות ההורית שלך. עליי. תודה. אין, אני חולה להיות אימא.